עכשיו, השאלה איך אתה יכול לקחת מומחה לשכנוע שנחשב, מומחה לשכנוע בינלאומי, מומחה ל-NLP, מומחה לשקר כלשהו, איך אתה יכול להראות לו שהוא לא יודע לשכנע? לא רק שהוא לא יודע לשכנע, שהוא אפילו לא מבין בשכנוע. לא רק שהוא לא יודע לשכנע, אלא הוא אפילו לא מבין בשכנוע בכלל. רבי נחמן אמר, אני יש לי את היכולת לקחת את, את הלמדן הכי גדול שבלמדנים, ולהראות לו שהוא לא יודע ללמוד בכלל. רבי נחמן בתקופה שלו היו הרבה רבנים גדולים, אז הוא אמר, אני יכול לקחת את ההוא שהוא חושב שהוא הכי יודע ללמוד וזה וזה, למרות שהוא אפילו לא מבין מה כתוב בספר, לא מבין ללמוד. עכשיו רבי נחמן אמר, הצדיק, הוא לא נחשב צדיק, אלא אם כן יש לו שתי יכולות מנוגדות, שמצד אחד הוא יכול להראות להכי טיפש שהוא הכי חכם, מצד שני יכול להראות לחכם שהוא הכי טיפש. אם אתה לא יכול לקחת את הכי חכם להראות לו שהוא הכי טיפש, הכי טיפש שהוא הכי חכם, אתה לא חכם ולא טיפש, אתה יותר גרוע משניהם. עכשיו, ולכן, חלק מהמיומנות של החכם היא, או של החכם האמיתי היא, להיות מסוגל לקחת מישהו שבטוח שהוא משהו, אתה בטוח שאתה כזה, הרי אתה ההפך. הרי מה שאתה הכי פחות מבין בו זה בדבר שאתה חושב שאתה מבין בו. מה הקרה? אז בוא נחשב מגעונך אתה, יכול לקחת מישהו שחושב שהוא מומחה בשכנוע, ולהראות לו שהוא לא מבין בשכנוע ושהוא לא יודע לשכנע. צריך להבין את ההגדרה קודם שלו, מה זה לשכנע? אז בוא תסתכל, קודם כל, זה לא מסובך גם כן, זה לא מסובך. יש פה כמה פרצות שדרכם אתה יכול להוכיח לבן אדם טיפש שחושב, כי אם הוא באמת מומחה משכנוע, אתה לא יכול לשכנע אותו בכלום. אבל כי הוא יודע את האמת. מי שיודע את האמת, אתה לא יכול לשכנע אותו בכלום. אבל מישהו שהוא מעמיד פנים שהוא מומחה משכנוע, אתה יכול לשכנע אותו בכל דבר אם אתה יודע את האמת. כי אז אתה יודע איך לשקר, אז אתה יכול לשכנע אותו. עכשיו תסתכל, תראה. אם בן אדם חושב שהוא מומחה לשכנוע, כל מה שצריך לעשות כדי להראות לו שהוא לא מומחה בשכנוע, לדוגמה, ב-CC, זה להראות לו דברים שהוא לא יודע לשכנע. עכשיו, ואז הוא יגיד, רגע, שנייה. קודם כל, תראו, מה, אתה חושב שאתה מומחה לשכנוע, אתה חושב שאתה יודע איך המוח עובד, אתה חושב שאתה יודע איך משכנעים? שכנע, בבקשה, משהו שיקרה. לא יודע לשכנע, לא יכול לשכנע. למה? אבל אמרת שאתה מומחה לשכנוע. עכשיו אני אסביר לכם את השכל שבדבר. השכל שבדבר הוא, מה השכל שבדבר? אני אגיד לך נכון, אני לא יודע לשכנע אותו, אבל באופן יחסי, אני יודע לשכנע יותר אנשים, מה שאתה יודע לשכנע, זה הופך אותי ליותר חכם ממך בשכנוע. אז איך אתה בעצם גורם לו להגיד, למרות שאתה חושב שאתה יודע לשכנע יותר אנשים ממני, אתה בעצם לא מבין בכלל בשכנוע, איך עושים כזה דבר? אז הנושא הוא כזה, שמישהו אומר שהוא חי בשכנוע, פעם יש בסוג של מניפולציות מסוימות, אבל אמרנו כזה, כשמישהו אומר שהוא חי בשכנוע, הטענה אומרת בעצם, הוא אומר, אני יודע איך המוח עובד, אני יודע את המנגנון האנושי, אני יודע איך הדברים עובדים, ואני יכול לשכנע, לדוגמה. אבל, אם בעצם אתה מראה לו שיש דברים שהוא לא יודע לשכנע, זה בעצם הופך את מה שהוא יודע לשכנע להצלחה אקראית ולא להצלחה סיבתית. כי אם אתה באמת יודע לשכנע ואתה יודע את חוקי השכנוע, אז למה אתה לא יודע לשכנע כל אחד בכל דבר תמיד? זה כמו נגיד שיש חוק פיזיקה, למישהו אומר, מצאתי איזה נוסחה בפיזיקה, והיא עובדת. אז איך מוכיחים יש הנוסחה שלו לא נכונה? אומרים לו, רגע, אז למה פה ופה היא לא עובדת? הוא אומר, רגע, אבל פה היא עובדת, נכון, אבל אם הייתה נכונה, אז למה היא לא עובדת בכל המקרים? אם היא לא עובדת בכל המקרים, אז הנוסחה שלך לא נכונה. זאת אומרת, אם אתה באמת מומחה בשכנוע, אז למה יכולת השכנוע שלך לא עובדת בכל המקרים? מסקנה, אתה לא באמת הבנת את השכנוע, אתה רק מתחזה למישהו שהביא שכנוע, אתה רק באופן אקראי, לפעמים אתה מצליח לשכנע. גם קוף שמשקיע בבורסה, יכול להיות שהוא ירוויח כסף יותר מבני אדם. מכירים את זה, את הנושא הזה? שעשו, בדקו תיקי השקעות בבורסה, ובדקו נגיד התיק של הקוף. סתם, באופן חצי אקראי כזה. ראו של האקראי הצליח אור ראשון במקום שני מתוך כל המנהלי השקעות. אומר איך יכול להיות, אבל מה, בני אדם חשבו? לא, אבל הקוף הצליח באותו מידה. כאילו זה לא... לא בכך שזה יותר נכון. אז עוד פעם, אז השכל הראשון אומר, השכל הראשון אומר שאם אתה מראה לאדם את המקומות שבהם הוא לא יודע לשכנע, זה בעצם מראה שמה שהוא מבין בשכנוע זה לא נכון. כי אם מה שהוא מבין בשכנוע זה נכון, אז איך יש דברים שהוא לא יודע לשכנע?
ברבי נחמן מסופר שהיה קמצן אחד שהוא היה חרש. ואז הוא אמר, אני חי חיים טובים, שאף אחד בעולם לא חי חיים טובים כאלה. ואז הוא אמר, אל תחשבו שאני סתם חי חיים טובים, שאני רק אומר את זה. הוא אומר, אני יש לי הסכמה על זה שאני חי חיים טובים במדינה של העשירות. יש מדינה של אנשים עשירים שהם נתנו לי הסכמה בכלל שאני חי חיים טובים. ואז הוא אמר, מה היה ההוכחה שהוא חי חיים טובים? מאיזה הוכחה הוא הוכיח להם שהוא חי חיים טובים יותר מהם? הוא אמר לעשירים האלה, אתם חושבים שאתם חיים חיים טובים? אם יש לכם חיים כל כך טובים, יש איזו מדינה פה שיש להם חיים מה זה רעים, לראות חיים אם אתם יכולים לקחת את החיים טובים שלכם ולתת להם קצת שגם להם יהיה חיים טובים. עכשיו מה שקרה אצל המדינה הזאת, שאיך שהם התקרבו לאלה שחיים חיים רעים, גם הם יהיה חיים רעים. אז הוא אמר להם, עכשיו אני יכול לרפא את כולכם ביחד, אעשה לכולכם חיים טובים. למרות שלפעמים, רק אם אתה מכיר בכך שאין לך חיים טובים, רק אז אפשר לתת לך את החיים הטובים באמת. כל מקרה, מה שאני בא לומר, שעד רבה, אם נגיד, לדוגמה, מישהו אומר שהוא מוכן לשכנוע, אתה שואל אותו, האם אתה יכול לקחת כל בן אדם בעולם, שחושב כל רעיון בעולם, ואפילו משוגע, חולה נפש, מטורף, כל הפרעה נפשית, כל מחלה נפשית, כל בעיה נפשית, ולשכנע אותו להתנהג אחרת, אתה יכול? עד רבה, לך תעשה את זה. עכשיו, מה שקורה, זה שאם אתה תיקח מומחים לשכנוע, ואתה תבקש לנו ללכת לדבר עם מטורפים, פרנואידים, סכיזופרנים, לא יודע מה, יכול להיות שהעוד החולה נפש הזה עוד ישכנע אותו להתחיל לראות דמיונות. אם אתה עכשיו תיקח מישהו שהוא מטורף לגמרי על כל הראש, מטורף, חבל על הזמן, ואתה תנסה לשכנע אותו, אם אין לך מספיק שכל, אתה בסוף תתחיל להיכנס לחרדות שלו, הוא ישכנע אותך להתחיל לפחד במפלצות שרצות אחריו. תגיד לך איך אתה לא רואה את המפלצות, מה, אתה לא רואה שהן רודפות אחריך? וואלה וואלה, אולי מפלצות רודפות אחריי. למה? כי אתה לא באמת מבין את השכל שבדבר. אתה לא מבין למה הוא מה ככה, מה הוא חושב ככה וכולי וכולי. עכשיו, מה המהות של מה שאני אומר? מה המהות של מה שאני אומר? המהות של מה שאני אומר היא שמומחה לשכנוע, גם איזה עוד פרצה, שזה קשור למהות של מה שאני אומר, איזה עוד פרצה יש שאתה יכול דרכה להראות לבן אדם שהוא חושב שהוא חושב בשכנוע, שהוא לא מבין בשכנוע? ברגע שהבן אדם אומר שהוא מוכן לשכנוע. אז הוא אומר לך, אתה שואל אותו, איך לשכנע, מה איך אתה עושה ככה? ואתה שואל אותו, ולמה זה ככה? אז הוא אומר לך, כאשר המוער, אבל ככה, אז ככה וככה. ואז אתה אומר לו, ולמה זה ככה? הוא לא יודע. זאת אומרת, גם אתה לוקח מישהו שהוא מוכן לשכנוע, ואתה שואל אותו, ולמה עושים ככה ולא אחרת? למה בשכנוע צריך לעשות ככה ולא אחרת? אז גם אם הוא ייתן לך הסבר, ואם תשאל אותו, ולמה המנגנון עצמו הוא ככה ולא אחרת, לא יודע. אז איזה מוכן לשכנוע, אתה, אם אתה לא מבין, למה המנגנון הוא ככה? מה שאני בעצם אומר, ש... וחוץ מזה, כל בן אדם, גם שהוא מוכן לשכנוע, יש דברים שהוא עצמו מבין, שהוא עצמו לא יודע לשכנע את עצמו אפילו. אפילו את עצמו הוא לא יודע לשכנע בדברים מסוימים, זה יכול לשכנע מישהו אחר. אם אתה מוכן לשכנוע, אני רואה אותך משכנע את עצמך בדברים מסוימים. מה שאני בעצם בא לומר, שמוכן לשכנוע אתה יכול להיות רק אם אתה מבין את כל המנגנון האנושי. אם אתה מבין למה המוח האנושי מבדיל בין יש להם, קודם כל, בשביל להיות מומחה בשכנוע, אתה צריך להבין איך עובד המוח, איך עובד מערכת האמונות, למה זה ככה, מה האמונות הבסיסיות, מה האמונות יותר חזקות, מה האמונה הכי בסיסית, מה הדבר שכולם מסכימים עליו, למרות שנראה שאף אחד לא, שלא כולם מסכימים. אתה צריך להיות מודע למה המציאות היא בכלל כפי מה שהיא, למה המנגנון הוא כזה ולא אחרת, מה היתרונות שלנו. רק אם אתה, יש לך את השכל של אלוהים, רק אם אתה בראת, רק אם אתה תכנתת את המערכת הפעלה של המוח, ואתה יודע בדיוק את כל הפונקציות ואת כל התהליכים, ואם מורים לו ככה, הוא חושב ככה, רק אז אתה יכול להגיד, אני באמת מומחה לשכנוע, כי אני בראתי את המערכת. אני יודע איך עובדת המערכת, כי אני יצרתי, אני תכננתי אותה, אני מהמתכננים שלה. אני בניתי את המנגנון. אבל אם אתה לא מבין את המערכת כפי מה שהיוצר של המערכת מבין את המערכת, אז אתה לא באמת מומחה לשכנוע. ואיך אתה יכול להיות מומחה לשכנוע מספר אחד בעולם? התשובה, מספר אחד אתה לא יכול להיות. למה? כי יש כבר כמוך. גם אתם מספר אחד, יש פה עוד כמוך. מי? לא נחשוף כעת. אבל איך אתה יכול להיות בין אלה שהם מספר אחד בעולם? איך אתה יכול להיות? תשובה, אם אתה תבין את מנגנון השכנוע של עצמך. אם כשאתה תסתכל על הקיר, למה אני רואה פה כרגע קיר? מה שכנע אותי לחשוב שיש פה קיר? החושים שלי. מה שכנע אותי להקשיב לחושים שלי? וואלה, לא יודע. אז איך אתה רוצה תמוכה לשכנוע? עכשיו מישהו מרביץ לך, רע לך. למה רע לך? כי הוא מרביץ לי. למה רע לך שהוא מרביץ? כי אני לא רוצה את זה.
מי שכנע אותך שמה תרצה שרביצו לך? וואלה, לא יודע. אז איך אתה רוצה את מומחה לשכנוע? זאת אומרת, המומחה לשכנוע אתה יכול להיות אם אתה מגלה את השכנוע שבתוכך. אם אתה לא מבין למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה, אתה בעצם לא מבין מי שכנע אותך את לרצות הרצונות שלך. אז איך אתה יכול לגלות, אז איך אתה יכול לשכנע מישהו אחר לרצות את מה שהוא, לרצות רצונות אחרים? רק מי שמצליח להבין את המנגנון של עצמו, להבין למה אני עצמי רוצה ככה, מה שכנע אותי להגיד שזה טוב וזה רע. אתן לך דוגמה, כל האנשים בעולם, שאלו אותם מה הם רוצים, ובסוף אני אומר לך, רוצים להרגיש טוב. אז תגיד לו, תגיד לי, מי שכנע אותך שאתה צריך להרגיש טוב? למה שלא תרגיש רע? לא יודע. אז אתה לא מבין בשכנוע. כי ההבנה העמוקה של השכנוע היא להבין את הכל עד הרצון הראשון, עד שאתה מבין למה בכלל רוצה להרגיש טוב. למה הוא גם לא בהכרח רוצה להרגיש טוב? אם אתה לא מבין את כל הרצון של הבן עד השורש, אז אתה לא באמת מבין, אתה לא באמת מומחה בשכנוע. המומחיות בשכנוע מגיעה דרך זה שאתה מבין את הרצון של הבן אדם עד שורשו. לא רק עד שורשו, עד שאתה מבין את השורש הרצון הראשון של אלוהים, שאתה אפילו מבין למה אלוהים רצה ככה ולא אחרת, למה דווקא אלוהים, למה המציאות היא ככה ולא אחרת. אתה צריך להבין למה המציאות רוצה ככה ולא אחרת. מה שכנע את המציאות להשתנות? נגיד שיורד גשם, מהיבט מסוים אפשר לומר שזה תהליך של שכנוע, שמשהו שכנע את המציאות להוריד גשם. מה שכנע את המציאות להוריד גשם? עכשיו תגיד שיש תהליך פיזיקלי, ומה שכנע את התהליך הפיזיקלי הזה לקרות. אם אתה לא מבין מה הסיבה של כל הסיבות, אתה בעצם לא מבין מה שכנע את הדברים לא כפי מה שהם ולא אחרת. רק מי שמבין את כל התהליכים שבעולם, למה הם ככה ולא אחרת, רק הוא יודע את המנגנון והוא יכול להגיד, אוקיי, אם אתה מבין את כל התהליכים שבעולם, למה ככה ולא אחרת, עכשיו אתה יודע איך להחליף מצורה לצורה. אבל אם יש אפילו דבר אחד בעולם שאתה לא מבין למה הוא ככה ולא אחרת, אתה לא...